שלום וברכה. נאומו של יהודה בפתיחת הפרשה מפגיש אותנו בעוצמה עם הדמות של יהודה. נאום ככה ארוך ומפורט. חז"ל שמים לב לאומנות של הנאום. ככה אומר המדרש, ויגש אליו יהודה, כתיב מים עמוקים עצה בלב איש. משל לבאר עמוקה מלאת צונן, והיו ממאה צוננים ויפים, ולא הייתה בריאה יכולה לשתות ממנה. בא אחד, וקשר חבל בחבל ונימה בנימה, משיכה במשיכה, ודלה ממנה ושתה. התחילו הכל דולים ממנה ושותים. כך, לא זז יהודה, משיב ליוסף דבר על דבר עד שעמד על ליבו. יהודה מצליח, באיזושהי אומנות, לקלוט את כל הדברים שמפריעים ליוסף, ולהשיב עליהם אחד לאחד, לקשור נימה בנימה, עד שאפשר לדלות את המים עמוקים, את העצה בלב איש, איש הזה כנראה הוא יוסף, ולשחרר את הרצון האמיתי של יוסף. מהי אותה אומנות של יהודה? מאיפה הוא שואב את הכוח לנאום, לעוצמת הנאום הזה ולעוצמת העמידה הזאת מול יוסף? אני רוצה לעמוד על איזשהו פן אחד בדמותו של יהודה שקשור גם לשם שלו. יהודה נקרא ככה, אני, כמו שאומרת אמו לאה, פעם מודה את השם. ושאלה שחז"ל שואלים בכמה מקומות זה למה לאה מודה רק על יהודה? הרי הוא לא הבן הראשון. ולמה רק אצלו מגיעה הודיה? מה הקשר בין יהודה לבין אותה הודיה שמודה עליו לאה? אומר המדרש ככה, יהודה אתה יודוך אחיך, אתה בשמך הודית, אמך כשילדה אותך אמרה, הפעם הודה את השם, ומה ראתה להודות ביהודה, למה דווקא ביהודה, אלא, ילדה לראובן, ראתה דתן ואבירם, ולא הודת בו, ילדה לשמעון, ראתה זמרי ולא הודת בו, ילדה ללוי, ראתה קורח ולא הודת בו, כל אחד שהיא יולדת, אומר המדרש, רואה לאה ברוח הקודש מה עתיד לצאת ממנו, ובוחרת לא להגיד עליו הודיה, כי ההודיה היא לא שלמה. יצא ממנו גם שורש פורה ראש ולענה. כיוון שילדה ליהודה מיד הודית בו, שהוא הודה במעשה תמר, שנאמר ויקר יהודה ויאמר צדקה ממני. מה מביא את לאה להודות דווקא בלידתו של יהודה? העובדה של העתיד לבוא יהודה עומד להודות על מעשה תמר. חשוב לשים לב, שיש כאן שימוש במילה להודות, אבל לשני דברים שונים. ההודעה של לאה זה הודעה של שמחה ותודה. ההודעה של יהודה במעשה תמר זה הודעה על האמת, צדקה ממני. ובזכות אותה הודעה עתידית של יהודה על האמת, מודה לאה על הולדת יהודה. האמת היא שהקשר הזה בין תודה להודעה הוא קשר עמוק. זה גם קשר בשפה שלנו, שאני אומר אני מודה, אני גם אומר תודה ואני גם מודה באשמה. אבל יכול להיות שיש כאן עוד איזושהי נקודת עומק, שלהגיד תודה זה גם לשים משהו מאוד מאוד אמיתי על השולחן. כשם שבווידוי אני עומד מול החטא שלי, עומד מול מה שעשיתי, מבהיר את המציאות ומוציא אותה מתוך ההסתר, ככה גם בתודה. יש איזשהו משהו טוב שנעשה לי, משהו טוב שקיים בי. כשאני אומר עליו תודה, אני מנכיח אותו, אני עומד מולו, אני מודה על האמת. הרבה פעמים יש בנו דווקא נטייה לא רק על דברים רעים לחסות ולחפות, אלא גם על דברים טובים. לא לומר עליהם תודה, אם זה מתוך מבוכה, אם זה מתוך חשש מגאווה, פשוט לא לשים לב לעוצמת הטוב, לעוצמת הטוב ולא להודות על הטוב, לא להודות בטוב. המדרש קושר בין ההודעה של יהודה בחטאו לבין התודה שאומרת לאה על הולדתו. בהמשך מרחיב המדרש את התכונה הזאת של יהודה ולוקח אותה לעולם ששייך כבר לעם ישראל כולו. אומר המדרש ככה, המדרש מדבר על הפסוק יהודה, אתה יודוך אחיך. ששוב, עוד נקודה של תודה שקשורה באופן עמוק ליהודה, ההודעה של האחים אליו. למה אתה יודוך אחיך? שכל ישראל יקראו על שמך, יהודים. זאת אומרת, למה ישראל נקראים יהודים? זה על שם יהודה. מה ביהודה נותן לו את השם הזה? ההודעה. לפי המדרש, ישראל נקראים יהודים בגלל התכונה המיוחדת שלהם, היכולת שלהם להודות. אין להודות על האמת. להודות על המציאות כפי שהיא, להודות גם על החטא, ואין להודות, להודות להשם, להודות על הטוב, להודות אחד לשני. התודה היא תכונה כל כך בסיסית של יהודה, וממילא כל כך בסיסית של כל היהודים, עד שהיא נותנת להם את השם שלהם. יקראו על שמך יהודים. ולא עוד, אלא שהמשיח יוצא ממך שהוא מושיע את ישראל, שנאמר ויצא חוטר מגזע ישי. התודה הזאת הופכת מאיזו נקודה שמתגלה באירוע פרטי, בהולדותו של יהודה, הופכת בדמותו של יהודה ליסוד שמכונן. מכונן הן את יכולת ההודעה שלו בטעות, את יכולת ההודעה שלו על חטא, והן את יכולת ההודעה שלו, ושני הדברים האלה יחד נותנים את השם, על פי המדרש, נותנים את השם יהודים לעם ישראל לדורות. העוצמה של התודה בחיים מגולמת בעוד מדרש מפליא, שמדבר על המציאות של העתיד לבוא. אומר המדרש כך,
רבי פנחס ורבי לוי ורבי יוחנן בשם רבי מנחם דגליה. לעתיד לבוא, כל הקורבנות בטלים, וקורבן תודה אינו בטל. כל התפילות בטלות, וההודעה אינה בטלה. אתה עוד הכתיב כל ששון וכל שמחה, כל חתן וכל קלה, כל אומרים הודו את השם צבאות, כי טוב גילון חסדו, זו הודעה, ומביאים תודה בית השם, זה קורבן תודה. זאת אומרת, לעתיד לבוא, התפילות כולן יבטלו, הקורבנות כולן יבטלו, ומה שישאר זה תפילת התודה וקורבן התודה. המקום הזה של התודה, המקום שחושף את האמת הפנימית הטובה של המציאות, שמסוגל להודות עליה, ושמסוגל גם להודות בקיומה, וגם להגיד עליה תודה, הוא מקום שהוא מצמיח את המציאות לא רק בהווה, הוא מצמיח את המציאות גם בעתיד וגם לעתיד לבוא. הרבה פעמים, אחת הברכות בתפילת 18, בברכת מודים אנחנו לך, והרבה פעמים היא נדחקת לקרן זווית. לפעמים לאדם קשה להודות על החיים שלו, אדם שנמצא תוך כדי תנועה ותוך כדי ניסיון לתקן, בדרך כלל באופן טבעי ממוקד דווקא במה שדורש עוד תיקון, במה שדורש עוד התקדמות. לפעמים דווקא מה שייתן לו את ההתקדמות, זה היכולת פשוט להודות על מה שכבר קיים. ההודעה הזאת היא גם נותנת העצמה וכוח לדברים טובים שקיימים בי, וגם קודם כל מכירה בהם, שמה אותם על השולחן. בנחמן מברסלב בהרבה מקומות מדבר על אותה עבודת נפש של תודה, אותה עבודת נפש של הודעה, כעבודה שיכולה, לפעמים האדם חושב שדווקא אם הוא לא יודע בטוב שבו, אלא ישים לב דווקא לצדדים שדרושים תיקון, זה מה שיקדם אותו. ורבי נחמן בתורה רשפי ב' ובעוד מקומות אומר דווקא להפך. דווקא היכולת להודות בטוב, להודות על הטוב, לשים אותו על השולחן באמת, בלי שקר, אבל לשים לב אליו, ולשים אותו על השולחן, זה מה שיכול לקדם את האדם בצורה עמוקה. נמצא אם כן שאחד מהדברים שמעצימים את יהודה, אחד מהדברים שנותנים כוח ליהודה, ושנותנים לו כוח גם לשכנע את יוסף, זה היכולת שלו לשים את האמת על השולחן. לשים את האמת על השולחן הן במובן של להודות ולהתוודות, ולהודות בטעות, להודות באשמה, היכולת לומר צדיקה ממני, גם מעמדת כוח שיכולה לחפות על האמת, היכולת להכיר באמת ולשים אותה על השולחן, וגם היכולת להודות על הטוב. להודות על הטוב ולעבוד מתוך הודעה על הטוב, עד כדי כך שכל ישראל נקראים על שמו יהודי. אנחנו יוצאים ממך חנוכה, שהם ימים של הלל והודעה. ההלכה קובעת שבניגוד לפורים שיש מצווה של משתה ושמחה, ימי החנוכה הם לא ימי משתה ושמחה, אלא דווקא ימי הלל והודעה. וההלכה הזאת היא מכוונת לכך שבתקופה הזאת, אולי דרך של עבודה שהיא מאוד מאוד מתאימה לתקופה הזאת, זה דרך של עבודה של הודעה. דווקא עבודה מתוך תשומת לב לטוב, תשומת לב לקורבן התודה, ואמירת תודה על החיים, תודה על דברים שקמים בחיים, תודה על תכונות וכישרונות טובים, ומתוך כך התקדמות. תודה השם, שתהיה שבת שלום, שבת טובה ושמחה.